שלום. אוקיי, בואו ספרי לנו, עברנו את חג פסח. כן. עברו לנו שבועיים מתחילת התוכנית, מה קרה איתנו? האמת שחג פסח לא התייחסתי אליו בכלל, זה היה, אפילו אכלתי לחם. התפריט שנתת לי זה מה שהלכתי, בארוחת פסח אכלתי ירקות, ממרק שאחותי הכינה, והיה לי מצוין. מעולה. וכמה ירדנו? 3 קילו. 3 קילוגרם, 3.1. נכון. ובמותניים ובישבן? 3 סנטימטר. מכל אחד מהם, יפה. באמת איך הלך לך נפשית, רגשית? וואי, הרגשתי יותר קלילה, ממש. עשיתי הליכות, הרגשתי הרבה יותר קליל, תחושה יותר טובה. גם הבגדים קצת התחילו להיות חופפים, כן. יפה. למדתי לא להתפתות לדברים. אני לומדת לשים לעצמי גבולות וללמוד לאט לאט. אני רוצה להגיע למטרה מסוימת ולעצור את עצמי בזמן. זה חשוב מאוד. זה חשוב מאוד בדרך כלל יעד שאנחנו רוצים, שואפים להגיע אליו. אנחנו נגיע. ברור. מעולה. בואי ספרי לנו קצת על הלידות, איזה לידה, מה קרה בכל לידה. אני אחרי לידה שלישית. לפני 6 שנים, זו הייתה הלידה הראשונה שלי, עליתי 30 קילו. עכשיו אני אחרי הלידה השלישית, אני 4 חודשים אחרי, אני 15 קילו יותר מהמשקל שהייתי. כן. שהמשקל C שהיינו שם, כן. אוקיי. זה השיא. ועכשיו אנחנו בדרך לשם. בגלל שלא שמרתי, בגלל שהענקתי אחרי הלידה הזאת, והייתי רגילה לאכול הכל, יש לי המון חשקים. אבל שמתי לעצמי בראש שדי, מפה אני מפסיקה. ולמה החשקים יש לך איזה דברים? שוקולד, המבורגר, כל דבר שיש בו הרבה שומן בא לי. אבל לא, זה נגמר. איך את מתמודדת עם זה באמת? זה הכל בראש. אני פשוט יודעת שאסור לי. גם אני נשבעת לך שהרמת רעב שלי זה לא כמו שזה היה לפני. כשהייתי אוכלת, הרגשתי כל הזמן רעב. ממש. כל הזמן הרגשתי רעבה כי הייתי רגילה לאכול. עכשיו מראש אני יודעת מה הסדר יום שלי מבחינת האוכל, אז גם אין לי רעב, אני יודעת בדיוק לקראת מה אני הולכת. וככה זה מסתדר לי היום. התחושת הרעב בעצם ירדה אצלך? ירדה. מעולה. בואי תספרי לנו את החלום שחלמת. אז יום לפני שהגעתי פה בלילה חלמתי שאני באה אליך ואתה אומר לי, וואי ריקה, לא ירדת בכלל, מה זה? עוד לפני שנשקלתי אמרת לי שרואים שלא ירדתי, אולי איזה 1.5 קילו, שזה כלום בשבילי. שכל די בחלום. בחלום. קומית, כל זה יש לי סימפטים בלילה.